דבר אדוני אשר היה אל מיכה המורשתי, בימי יותם אחז יחזקיה מלכי יהודה, אשר חזה על שומרון וירושלים. שמעו עמים כולם, הקשיבי ארץ ומלואה, והיא אדוני אלוהים בכם לעד, אדוני מהיכל קודשו. כי הנה אדוני יוצא ממקומו, וירד ודרך על בומותי ארץ, ונמסו ההרים תחתיו, והעמקים יתבקעו, כדונג מפני האש, כמים מוגרים במורד. בפשע יעקב כל זאת, ובחטות בית ישראל. מי פשע יעקב, הלא שומרון, ומי במות יהודה, הלא ירושלים? ושמתי שומרון לעי השדה, למטע חרם, והיגרתי לגיא אבניה, ויסודיה אגלה, וכל פסיליה יוקטו, וכל אתנניה יישרפו באש, וכל עצביה אשים שממה, כי מאתנן זונה קיבצה, ועד אתנן זונה ישובו. על זאת אספדה ואלילה, אליך שולל וערום, אעשה מספד קטנים, ואבל כבנות יענה. כי אנושה מכותיה, כי באה עד יהודה, נגעת שער עמי עד ירושלים. בגת אל תגידו, בכו אל תבכו, בבית לעפרה עפר התפלשי. עברי לכם יושבת שפיר, עריה בושת, לא יצאה יושבת צענן, מספד בית האצל ייקח מכם עמדתו. כי חלה לטוב יושבת מרות, כי ירד רע מאת אדוני לשער ירושלים. רתום המרכבה לרכש, יושבת לחיש, ראשית חטאת היא לבת ציון, כי בך נמצאו פשעי ישראל. לכן תתני שילוחים על מורשת גת, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. עוד היורש אבי לך, יושבת מרשה, עד עדולם יבוא כבוד ישראל. קורחי וגוזי על בני תענוגייך, הרחיבי קורחתך כנשר, כי גלו ממך. פרק ב' הוי חושבי אבן ופועלי רע על משכבותם, באור הבוקר יעשוה, כי יש לאל ידם. וחמדו שדות וגזלו, ובתים ונשאו, ועשקו גבר וביתו, ואיש ונחלתו. לכן כה אמר אדוני, הנני חושב על המשפחה הזאת רעה, אשר לא תמישו משם צברותיכם, ולא תלכו רומה, כי עת רעה היא. ביום ההוא יישא עליכם משל, ונה נהי נהיה, אמר, שדוד נשדונו, חלק עמי ימיר, איך ימיש לי, לשובב שדנו יחלק. לכן לא יהיה לך משליך חבל בגורל בקהל אדוני. אל תטיפו, יטיפון, לא יטיפו לאלה, לא יישג כלימות. האמור בית יעקב, הקצר רוח אדוני, אם אלה מעלליו, הלא דברי יטיבו עם הישר הולך. ואת מול עמי לאויב יקומם, ממול סלמה, עדר תפשיטון, מעוברים בטח שובי מלחמה.
נשעמי תגרשון מבית תענוגיה, מעל עולליה תיקחו הדרי לעולם. קומו ולכו, כי לא זאת המנוחה, בעבור טמאה תחבל וחבל נמרץ. לו איש הולך רוח ושקר כזב, עטיף לך ליין ולשחר, והיה מטיף העם הזה. אסוף אאסוף יעקב כולך, קבץ אקבץ שארית ישראל, יחד אשימנו כצאן בוצרה, כעדר בתוך הדוברו תהימנה מאדם. עלה הפורץ לפניהם, פרצו ויעבורו, שער ויצאו בו, ויעבור מלכם לפניהם, ואדוני בראשם. פרק ג' ואומר, שמעו נא ראשי יעקב וקציני בית ישראל, הלא לכם לדעת את המשפט, שונאי טוב ואוהבי רע, גוזלי עורם מעליהם, ושארם מעל עצמותם, ואשר אכלו שאר עמי, ועורם מעליהם הפשיטו, ואת עצמותיהם פצחו, ופרסו כאשר בסיר, וכבשר בתוך קלחת. אז יזעקו אל אדוני ולא יענה אותם, ויסתר פניו מהם בעת ההיא, כאשר הרעו מעלליהם. כה אמר אדוני על הנביאים המטעים את עמי, הנושכים בשיניהם וקראו שלום, ואשר לא ייתן על פיהם וקידשו עליו מלחמה. לכן לילה לכם מחזון וחשיכה לכם מקסום, ובאה השמש על הנביאים וקדר עליהם היום. ובושו החוזים וחפרו הקוסמים ועטו על שפם כולם, כי אין מענה אלוהים. ואולם אנוכי מלאתי כוח את רוח אדוני ומשפט וגבורה, להגיד ליעקב פשעו ולישראל חטאתו. שמעו נא זאת ראשי בית יעקב וקציני בית ישראל, המתעבים משפט ואת כל הישרה יעקשו, בוני ציון בדמים וירושלים בעבלה, ראשיה בשוחד ישפוטו, וכהניה במחיר יורו, ונביאיה בכסף יקסומו, ועל אדוני ישענו לאמור. הלא אדוני בקרבנו, לא תבוא עלינו רעה. לכן בגללכם ציון שדה תחרש, וירושלים עיין תהיה, והר הבית לבמות יער. פרק ד' והיה באחרית הימים, יהיה הר בית אדוני נכון בראשי ההרים, ונישאו מגבעות, ונהרו עליו עמים, והלכו גויים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר אדוני ואל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלך באורחותיו. כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים, ושפט בין עמים רבים, והוכיח לגויים עצומים עד רחוק, וחיטטו חרבותיהם לאיתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישאו גוי אל גוי חרב, ולא ילמדון עוד מלחמה, וישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחריד, כפי אדוני צבאות דיבר. כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם אדוני אלוהינו לעולם ועד. ביום ההוא נאום אדוני,
אוספה הצולעה והנידחה אקבצה ואשר הרעותי. ושמתי את הצולעה לשארית והנהלאה לגוי עצום, ומלך אדוני עליהם בהר ציון מעתה ועד עולם. ואתה מגדל עדר, עופל בת ציון, עדיך תתה, ובאה הממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים. אתה למה תריע רע? המלך אין בך, אם יועצך אבד, כי החזיקך חילקה יולדה. חולי וגוחי בת ציון כי יולדה, כי עתה תצאי מקריה, ושכנת בשדה, ובאת עד בבל, שם תנצלי, שם יגאלך אדוני מכף אויבייך. ועתה נאספו עלייך גויים רבים האומרים, תחנף ותחז בציון עינינו. והמה לא ידעו מחשבות אדוני, ולא הבינו עצתו, כי קיבצם כעמיר גורנה. קומי ודושי בציון, כי קרנך אשים ברזל, ופרסותייך אשים נחושה, והדיקות עמים רבים, והחרמתי לאדוני בצעם, וחילם לאדון כל הארץ. עתה תתגודדי בת גדוד, מצור שם עלינו, בשבט יקו על הלחי את שופט ישראל. פרק ה. ואתה בית לחם אפרתה, צעיר להיות באלפי יהודה, ממך לי יצא להיות מושל בישראל, ומוצא אותם מקדם מימי עולם. לכן יתנם עד עת יולדה ילדה, ויתר אחיו ישובון על בני ישראל. ועמד וראה בעוז אדוני, בגאון שם אדוני אלוהיו, וישבו כי עתה יגדל עד אפסי ארץ. והיה זה שלום, אשור כי יבוא בארצנו, וכי ידרוך בארמנותינו, והקמונו עליו שבעה רועים, ושמונה נסיכי אדם. וראו את ארץ אשור בחרב, ואת ארץ נמרוד בפתחיה, והציל מאשור כי יבוא בארצנו, וכי ידרוך בגבולנו. והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים, כתל מאת אדוני, כרביבים על עשב, אשר לא יקווה לאיש, ולא ייחל לבני אדם. והיה שארית יעקב בגויים, בקרב עמים רבים, כאריה בבהמות יער, ככפיר בעד רצון, אשר עם עבר ורמס וטרף ואין מציל. תרום ידך על צריך, וכל אויביך יקרתו. והיה ביום ההוא נאום אדוני, והכרתתי סוסיך מקרבך, והעבדתי מרכבותיך. והכרתתי ערי ארצך, והרסתי כל מבצריך. והכרתתי חשפים מידיך, ומעוננים לא יהיו לך. והכרתתי פסיליך ומצבותיך מקרבך, ולא תשתחווה עוד למעשה ידיך. ונטשתי אשריך מקרבך, והשמדתי עריך. ועשיתי באף ובחמה נקם את הגויים אשר לא שמעו. פרק ו. שמעו נא את אשר אדוני אומר, קום ריב את ההרים, ותשמענה הגבעות קוליך. שמעו הרים את ריב אדוני,
והאיתנים מוסדי ארץ, כי ריב לאדוני עם עמו, ועם ישראל יתווכח. עמי, מה עשיתי לך, ומה הלאתיך? ענה בי, כי העליתיך מארץ מצרים, ומבית עבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקות אדוני. במה אקדם אדוני, איכף לאלוהי מרום, האקדמנו ועולות, בעגלים בני שנה, הירצה אדוני באלפי אלים, ברבבות נחלי שמן, האתן בכורי פשעי, פרי ותני חטאת נפשי, הגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. כל אדוני לעיר יקרא, ותושייה יראה שמך, שמעו מטה ומי יעדה. עוד האיש בית רשע, אוצרות רשע, ואפת רזון זעומה. האסקה במוזני רשע, ובכיס אבני מרמה, אשר עשיריה מלאו חמס, ויושביה דיברו שקר, ולשונם רמייה בפיהם. וגם אני החליתי הקותיך, השמם על חטותיך, אתה תאכל ולא תשבע, וישחך בקרבך, ותשג ולא תפליט, ואשר תפלט לחרב אתן. אתה תזרע ולא תקצור, אתה תדרוך זית ולא תסוך שמן, ותירוש ולא תשתה יין. וישתמר חוקות עומרי, וכל מעשה בית אחאב, ותלכו במועצותם, למען תיתי אותך לשמה, ויושביה לשרקה, וחרפת עמי תישאו. פרק זין. הללי לי, כי הייתי כאוספי קיץ, כעוללות בציר. אין אשכול לאכול, ביקורה איבטה נפשי. אבד חסיד מן הארץ, וישר באדם עין. כולם לדמים יארובו, איש את אחיהו יצודו חרם. על הרע כפיים להטיב, השר שואל, והשופט בשילום, והגדול דובר הבת נפשו הוא, ויעבטוה. טובם כחדק, ישר ממשוכה, יום מצפיך, פקודתך באה, עתה תהיה מבוכתם. אל תאמינו ורע, אל תפתחו באלוף, משוכבת חקיך, שמור פתחפיך. כי בן מנבל אב, בת קמה ואימה, כלה בחמותה, אויבי איש, אנשי ביתו. ואני באדוני אצפה, אוכילה לאלוהי ישעי, ישמעני אלוהי. אל תשמחי, אויבתי לי, כי נפלתי, קמתי, כי אשב בחושך, אדוני אור לי. זעף אדוני אשא, כי חטאתי לו, עד אשר יריב ריבי ועשה משפטי. יוציאני לאור, אראה בצדקתו. ותראה אויבתי ותכסה הבושה. האומרה אלי,
איו אדוני אלוהיך, עיני תראנה בה, עתה תהיה למרמס כתית חוצות. יום לבנות גדריך, יום ההוא ירחק חוק. יום הוא ועדיך יבוא, למיני אשור וערי מצור, ולמיני מצור ועד נהר, וים מים והר ההר. והייתה הארץ לשממה על יושביה, מפרי מעלליהם, רעי עמך ושבטיך, צאן נחלתך, שוכני לבדד, יער בתוך כרמל, ירעו בשן וגלעד, כימי עולם. כימי צאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות, יראו גויים ויבושו מכל גבורתם, ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה. ילחחו עפר כנחש, כזוחלי ארץ, ירגזו ממסגרותיהם, אל אדוני אלוהינו יפחדו, ויראו ממכה. מי אל כמוך, נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו? לא החזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך במצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם.